שלום וברכה. אנחנו בימים מאתגרים משהו, בימים שהמציאות כינסה אותנו פנימה. עם ישראל במצרים בעצם זה מדומה להיריון. זאת אומרת, בתוך מצרים זה תהליך ההיריון, והיציאה ממצרים זה תהליך הלידה. אז משבר זה באמת לידה, אבל לשבת על המשבר זה הדבר היפה. לשבת. הכריחו את כולנו לשבת, להפסיק לרוץ, להפסיק להתרוצץ. כולם מתכנסים, כל יושבי הבית מתכנסים לתוך הבית, וצריך פחות או יותר רק לשבת. זה זמן שנייה לשבת ולראות מה קורה בפנים, מה מתחיל לנוע בפנים, ואת התנועה הזו אנחנו מחפשים. שנזכה לשבת מתוך תנועה שלמה, לצאת מהמשבר לאור מאוד גדול, להתחזקות מאוד גדולה, ולבשורות טובות וישועות, רפואה שלמה.